מה העניינים, יא... היי. ברה של מרדה, מה קורה? מה הולך כולכם, אורי רונן ודניאל סלגניק כאן. מה קורה סלגניק, הבאתי את המיץ שאתה אוהב. המיץ שאתה פוזר. הסלגניקים הקטנים, כן, לחיים. לרוויה, אחי. לרוויה. אנחנו בעוד פרק של פודקאסט מההופעה מהגיהנום. זה נורא. מהגיהנום. ככה קוראים. אני לא יודע את השם של הפודקאסט שאני מופיע בו אחרי. עד פרק 17 כבר תקלוט. אני אקלוט. עכשיו, בפרק הקודם, אני חשפתי בפני הקהל ובפני כולם, בפני אמא שלי שמאזינה, את ההופעה הכי מסריחה שלי אי פעם, כי זה מהות הפודקאסט בעצם, אתה יודע, פשוט דבר על הופעות גרועות ומסריחות, ולגרום לאנשים לחשוף את הלכלוך שלהם. אנחנו כמו גיא פינס, אבל בלי הכתבות הקוסיות. בלי המגישות השוות, כאילו. אוקיי, תיזהר, אנחנו ב-2020, או 2021 כבר, אני לא יודע. ובלי המגישים השווים, מה, ראית את זה? השוואה. תיקנתי את זה, תיקנתי. מתישהו מישהו מאיתנו יפול את זה. אין אנשים שווים בתוכנית, חוץ מהאורחים. סתם, תאמת שאתה בחור יפה, אורי. תודה. איזה קרבול, איזה תפנית התוכנית קיבלה. כן, אז באת לשאול אותי משהו, נראה לי. כן, אז לפני שעוננתי עליך, באתי לשאול אותך מה ההופעה הכי גרועה שלך, כי זו שאלה שאני עניתי עליו בפודקאסט הקודם. נכון, תזכיר לי מה אמרת. אורי רונן, מה ההופעה הכי גרועה שלך? אז זה מצחיק, כי התחלתי לדבר על אחת ההופעות, אני לא יודע אם הכי גרועה, אבל באמת, ההופעה קשה לי כול, מה שחיממנו את פולטרנק עם ניסמן, שבאמת הקהל שם לא שם עלינו, כאילו היו כמה חבר'ה בקהל, היה טעוי מנהל איזה פאב באזור שאני כבר מכיר, הוא בא ונראה לי אופר היה הבסיסט והסאונדמן של פולטרנק, אבל באמת היו אולי איזה 10-15 איש מול הבמה ומאות צעירים, אתה יודע, שמה מאחורה פשוט מחכים להופעה המרכזית, ואיך שירדנו והם פשוט זוהרים לבמה. זה היה בקטע כזה. זה כאילו כמו דייט גרוע, כי אתה כאילו, אתה יודע שאתה, אתה יודע, אתה לא יצא לך כלום מזה, היא יודעת שלא יצא לה כלום מזה, ואתם פשוט ממשיכים, כי אתה יודע, אתם כבר אוכלים, אתם במסעדה אחי, אז אתם תאכלו, ואתה תשלם את החשבון, או שתחלקו חצי חצי, והיא תגיד, אני נחמד, ואתה, כן, רק גם לי נחמד, ואז הם לא דברו יותר בחיים, והתלכלך עליך עם כל החברות שלה, ואז היא תפיס שמועה שיש לך זן קטן, למרות שזה אולי נכון, ואולי לא, ואז כל החברות שלה, קחת את זה, היה לך במקום אמיתי. אמיתי, כן, הזכרת לי את זה דייט בחיפה. סוסת החיפה לי, סתם, אבל כן, בסדר, זה אחד מההופעות האלה, ברור שעשינו את ההופעה וסיימנו עד הסוף, למרות החול בפנים, פתאום נזכרתי שהייתה איזו מגפת שנפנפה שם, נראה לי שהסתירה את הקלידים של הקלידן, אריאל. בקיצור, כן, חוויה מעניינת, טוב לחמם, לחמם זה טוב. יש לי עוד הופעה גרועה. כן? אתה בעניין, אם אתה... אני בעניין, השאלה אם הזמן שלנו בעניין, או שנגלוש... אז אני ממש קצר, זה נהיה קצר, קצר. יאללה, תן בראש, נו. זה עלה לי פשוט, עשינו הופעה עם הלהקה, עשינו כמה הופעות בדרום, עשינו סבב כזה, שלושה לילות, שלוש הופעות, והופענו בבאר שבע. אני הייתי באחת מהם. היית באחת מהם, אז בהופעה שלנו בבאר שבע, הופענו והגענו להופעה, לא היה אף אחד, לא היה אף אחד, היה רק ברמן, והיה רק בן אדם אחד שישב על הבר, זה היה בן אדם היחידי. הופענו, אמרנו, יאללה, זין שלנו, נתנו סט 45 דקות בראש, כל הסט וזה אחי, וירדנו בהבמה, והבן אדם הזה כל הזמן ישב כאילו, והסתכל וחייך, והסתכל, אז אמרנו, אתה יודע, לפחות הוא נהנה, לפחות הוא, מישהו. אוי, עיוור. יאבד זונה, אל תדפוק לי את הפאנצ'ים. לא בסדר, תאמת שהיית קרוב, ירדנו מהבמה, ואני בא ואני אומר לו, נו, מה קורה אחי, נהנית? אז הוא אומר לי, מה? אז הוא אומר לי, אני לא כל כך שומע טוב, אבל הרגשתי את הבאסים. הדבר היחידי שהיה בהופעה, היה כשכבד שמיעה, מה פוליטיקלי קורקט? טוב, פחות לבסיס שלך הוא החמיא. לא יודע מה. כן. טוב, בסדר. שנציג את האורח של היום, פרק מספר 2. נציג את האורח של היום. בואו נדבר על רואיריק. רואיריק, מהקולקטיב. אוהו.
רואי ריק, הקולקטיב, הגל השני, באמת מוזיקאי שאני... קודם כל, אני חולה על אישיות שלו, כזה חמוד, ויצא לי ככה לראות אותו גם בהופעות שלהם, גם בכל מיני מקומות, בהרצאה שהוא עשה פעם, בגלל זה חשבתי עליו, כי הוא עשה הרצאה עם רואי רבינוביץ' על טורים בחול. גם על קולקטיב. פשוט הראו שם את הקליפ, אחד המצחיקים שראיתי, כאילו אתה חושב טור בחול, הכל כזה נוצץ, מלונות וזה, הם הראו את כל החרה, ואת כל הנסיעות, והחדרים הקטנים שהם ישנו בהם, באיזה עיירות שלך תדע איפה הם, באיזה צפון סלובקיה או משהו כזה, והוא ממש מצחיק, ואני בטוח שיש לו הרבה הרבה סיפורים לתת לנו. אמת, אמת, אמת. אחלה להקה, גם קולקטיב, צצה של להקה, אחי, השיר שאני הכי אוהב שלהם זה העיבוד שהם עשו לסתם, של סטטיק ובן אל. ראית את זה? על חוף הים, זה היה יפה, זה היה ממש מדהים. ברור, ברור. מוזיקאי מוכשר. יאללה, בקיצור, no further ado, בואו נקבל אותו במחיאות כפיים. רואי ריק. רואי ריק. רואי ריק. אחלה עלינו, הופעה מהגיהנום, חברים, פרק שני עם האורח המכובד, פרק שני עם רואי ריק מהקולקטיב והגל השני, מה המצב אחי? שלום, שלום, שלום כולם, קונספט גיוני, אין לי מה להגיד. כן, הוא אמר לי שהוא קנה אותך כשהוא אמר לך כאילו, תקשיב, זה פודקאסט על ההופעה הכי מחורבה, עצור שם, אני בפנים אחרי. ממש ככה, אני וכאילו, תדעו לכם, זו תקופה כזאת שכולם עושים פודקאסטים, וכאילו כולם אומרים לי, יש פודקאסט, יש מצב, אני עכשיו, אני זונת מיקרופון, אז לא אכפת לי, כאילו, whatever, מבחינתי הייתם מדברים עכשיו על כאילו חקלאות, כאילו, אז בפרק הזה של הסקס והרג גדולה, אחי, מי אתה חושב שאתה קרי או מירנדה? מי היית מגדיר את עצמך? אני מירנדה. אבל... אז רק הוא אמר הופעה גרועה, אני בפנים. כן, זה לא היה קשה. זה לא היה קשה. אז אפרופו באמת הופעות גרועות, מה, אם אנחנו ככה מתחילים עם ה-hardball questions, מה ההופעה, אתה הרבה זמן על במות, כאילו יחסית, כן, נכון? כן. עשור, 15 שנה, כמה זמן אתה עמוד? מ-2008, אז ככה אנחנו 12 שנה, עם מינוס השנה, שנת הקורונה. עברתם מה, הרבה. כמה היית אומר שברקורד שלך מבחינת מספר הופעות? שאלה טובה. מאות כאילו, יותר מ-100? כן, כן. יותר מ-100, בטח. כן. 100 בחול, אני אומר. אקסקלוסיבים, אחי, יכול להיות שהם אקסקלוסיבים. לא, גם, זאת אומרת, בשלבים מסוימים גם תחנו הרבה מאוד הופעות אקוסטיות בתחילת דרכנו, וכאילו, הייתי, אני לא יודע לספור, כן, אבל לדעתי, יהיה מעניין. לא יודע, אני לא יודע להגיד. שאלה טובה. בוא נגיד סתם לזרוק, 95 אלף הופעות. עכשיו, מתוך כל ההופעות האלה, כן. מה הייתה ההופעה הכי מחורבנת שאתה זוכר? אפשר להגיד, זה באמת, הופעה מהגיהנום. מה שגאוני בקונספט. הכי טרגית, הכי. מה שגאוני בקונספט הזה של הפודקאסט שלכם, זה שפשוט יש כל כך הרבה לבחור מהן. ובאמת, היו כל מיני גרועות, אבל היו גרועות שהן סתם גרועות, וניסיתי לחשוב על גרועות שהן כאילו גרועות גם עם איזשהו מסר. עם אקס פקטור, גרועות עם... זה חשוב, שמציגה יצרים. אני יכול, תראו, אני יכול לנסות לרוץ, אני לא יודע כמה זמן יש ברשותנו, אז אני יכול לרוץ על... אני, יש לי 3 הופעות במוח. שתיים מהן מחוברות תמטית, שהן הופעות באנגליה, שקרו בטווח של 8 שנים הפרדה. ובסיטואציות okay. שונות לחלוטין, ואחת זו הופעה הראשונה שלנו בברבי. שפוך עלינו את הזבל שלך. Okay. עם מה נתחיל, עם מה נתחיל? בוא נתחיל עם הברבי, כי האנגליה... בוא נתחיל עם הברבי, האמת שהברבי גם כאילו מבחינה כרונולוגית זה המוקדמת ביותר. אז okay. כשאנחנו התחלנו, הקולקטיב, אני ממש ירוץ הזה מהר, אני הכרתי אותם... דרך הצבא שירתתי עם איתן רבינוביץ', שבלימים אנחנו כזה האבא והאימא הסולנים של הקולקטיב, וכך הכרתי את כל החבורה, ולא הייתי מוזיקאי בכלל. ודרכו אני כאילו התחברתי לחבורה, והתחלתי גם אפילו לנגן, הגעתי במפוחית, גיליתי כזה שהכלי הזה מאוד מדבר אליי, ויצאתי כזה לתקופה, למדתי מוזיקה כביכול במיסיסיפי, וחזרתי והקמנו את הקולקטיב,
והרעיון בהתחלה, כשהקמנו את הקולקטיב בהתחלה, היה ממש כשמו כנו, אנחנו נהיה קולקטיב. זאת אומרת, לי היה חומרי סולו שלי, שיצאו לימים מאלבום, המדלי בנד, עידן היה חומרי סולו שלו, היה לנו כזה כל מיני, היו כל מיני הרכבים שגם לא הבשילו לכדי אלבום, אבל כאילו הקונספט היה שכולם עוזרים לכל אחד מחברי הקולקטיב בפרויקט שלו. כאילו קולקטיב כשמו כנו. ואני חושב שמה ש... ואחד הפרויקטים היה הקולקטיב העברי, שזה היה הבסיס גם לחבורה, כי היינו נפגשים פעם בחודש, והיה ג'ם כזה של הרבה אנשים, לאט לאט הצטמצמנו לשבעה שנהיו הלהקה, והיו קוראים לזה הקולקטיב, משם קיבלנו את השם, והיינו פשוט ג'ם כזה שהיינו עושים שטויות כאילו, ובהתחלה זה היה בינינו בין עצמנו, ואז באיזשהו שלב, בשביל לפרסם את ההופעות שלנו, ב-2008 אני מדבר, עידן המייספייס, עוד לפני הפייסבוק בעברית. עידן המייספייס, חברים של תום. לגמרי. מקושרים. לגמרי. אז היה לי חם רק מלחשוב על זה, אני כבר פותר לסוואטשופ. והיה את הקולקטיב בעברית, שזה היה פשוט ג'מים על השדרה, בשדרות רוטשילד, וזה היה ממש, זה היה מאוד מגניב, כי גם שירים היו נוצרים על המקום, נהיה לנו מלא קהל עם הדבר הזה, אנשים היו כאילו מגיעים ביום שישי, תופסים מקום כאילו לראות אותנו, זה היה מול קוראו למסעדה הזאת שם, לא משנה. תכף יבוא לי, קנטינה, כן. ואז אמרנו באיזשהו שלב, וואי, בוא נעשה פעם אחת ההופעה הזאת, כאילו ג'ם, הופעה לא צפויה, שממציאים שירים על המקום. לא יודע מי הביא את הרעיון, ולא יודע מי הצליח כאילו גם לסגור, אבל סגרנו הופעה בברבי. ההופעה הראשונה אי פעם של הקולקטיב, השם הקולקטיב היה בברבי, וואט? עכשיו, כן... זה כמו שתגיד שכאילו התפקיד הראשון שלך כשחקן היה בסרט של, לא יודע, של תום קרוז אחי. אחת ההופעות הראשונות שלי אי פעם הייתה בחימום לבי-בי קינג, אז אני התחלתי מדברים מאוד זה. סיפור אחר. ככה סטנדרטים גבוהים לעבוד. אבל... אבל לא, מה שכן, הברבי בזמן, זאת אומרת, הברבי עוד היה כבר מוסד אז, אבל הוא עוד לא היה... זאת אומרת, במהלך אמצע השבוע בברבי, זה לא היה כמו היום, שכל יום הוא כאילו, עבור האמן שמופיע שם, זה כזה ההיילייט שלו. אז בברבי, באמצע השבוע זה היה כאילו הופעות יותר זה, ואז אני לא זוכר איך, מי סגר את הדבר הזה עבור, מישהו מהחברים שלנו התחזה למנהל שלנו, קשקש עבד על שאול שאנחנו איזה משהו, לא ברור מה. הגענו לשם, אובייסלי לא חשבנו יותר מדי מה זה אומר, כי הופעה בברבי, הגיעו 17 איש, אנחנו תכננו לעלות על הבמה 13, אז ככה סך הכל 30 אנשים בדבר הזה, ו... הייתם כאילו כמעט פיטי עם הקהל וה... ממש, אבל... Okay. ושנייה לפני שעלינו לבמה, שאול נכנס לחדר אומנים, ופשוט התחיל, הוא לא הכיר אותנו אז... ופתח עלינו שאגות, שאני עד היום זוכר אותם. ואני ושאול חברים טובים, הם באמת חברים טובים, כאילו ברמה שאתה מכיר שאול מזרחי מהברבי. בדיוק. אחד האנשים הכי מפחידים בארץ. ארץ נהדרת, נראה לי, כולם מכירים אותו. זהו, והם עוד כאילו לא הציגו את מרב הפחד. הוא ממש, זה טוני סופרנו. זה טוני סופרנו של תעשיית המוזיקה. לא, הוא מפחיד, הוא מפחיד. ובאמת, שאגות, שאני לא יכול להסביר לכם, זה היה... מה, גם קללות וזה? בטח, קללות זה להפך, ששאול לא מקלל אותך, אז אתה יודע שאתה בצרות, אז אתה יודע שהיא means business. אז זה עוד יותר מפחיד. וזה היה כאילו, אתה מי אתה חושב, פישרים, אתה זה, אתה כאילו דברים, אבל באמת שגות של רבע שעה, עכשיו יש לנו את זה מוסרט בקלטת וידאו, שתבינו כמה זה זקנים, אנחנו ב-VHS, כן? מישהו הוציא, אני רוצה לדעת, אבל מי הוציא את המצלמה כאילו וצילם כזה ככה? היה מישהו, חבר שלי, שתיעד אותנו. בימים הראשונים. ובאמת, זה היה גם, לא, גם, אתה יודע, באמת, עשינו שם קרקס כזה, כאילו זה היה הכי שכונה שיש בעולם, זה מביך. ואז עלינו על הבמה ועשינו שעה של ג'ם, וזה היה כזה, אוקיי, וסיימנו עם זה. וכאילו הרדנו, וכולם כאילו פשוט, אתה יודע, כמו אחרי פיגוע, אני יודע, פשוט כאילו נכנסים לחדר אומנים, יש שקט מקפיא. ואף אחד לא דבר וזה, אבל שאול, אחרי ההופעה, כבר קיפלנו את הדברים עליו, אז הוא תפס אותי ואת עידן כזה, ולקח אותנו שיחה הצידה, אז אני תשמעו, מסתר שתפתי אותך ככה וזה, אבל וואלה, יש לכם פה פוטנציאל, אני רואה, זה, אתם צריכים אבל
תחזרו אליי עוד כמה שנים שאתם ככה חרשתם וכאלה. אבל יאמר לזכותו, באמת כן. כאילו, וזה גם העניין עם שאול, הוא מאוד מפחיד וכן, אבל יש לו איזושהי אינטואיציה. כאילו, אני חושב שהוא באמת משהו רע על הבמה, זה פיגור, אבל הוא כאילו התחבר לפיגור הזה איכשהו. אבל זה מדהים שכאילו הצלחתם לעקוף את המנגנוני ההבטחה שלו ו... זה היה יותר פרוץ בזמנו, היום שום דבר כזה לא יכול לקרות בברבי, אבל אז בזמנו זה היה באמצע שבוע, הוא חיפש פילרים, כן? אבל עדיין, כאילו פילרים של 100, 200 איש נגיד. כן, לא 17. כן, לא 17, בטח לא 17, וג'ם, הופעה כאילו שאין לה רפרטואר. אין סט ליסט. זה מדהים אותי שזה כאילו ההופעה הראשונה שלכם, כי אז שאתם מופיעים זה כזה, מצד אחד, אתה יודע, אתם, היה לכם חר ההופעה, אבל מצד שני, הופעתם, זאת אומרת, התחלתם בהופעה בברבי, היה לכם חוויה כהופעה ראשונה, זאת לא הייתה הופעה סתמית, אז אני דווקא חושב שזה כן כאילו, אתה יודע, דוחף אתכם קדימה מאשר לוקח אתכם אחורה. לא, לבטח, לבטח, זה פשוט נצרב, הטראומה הזאת של לעלות להופעה אחרי רבע שעה, שבא המנהל של המקום, שהוא גם איש, הוא כבר אז, גם כבר אז היה מיתולוגי, רק אומר לך שכאילו, אתה פישר שאין לך שום סיכוי, כאילו מי אתה חושב שאתה, כשאתה צעיר, אז זה כאילו מאוד, זה נחרט. אין ספק, אבל זה גם כנראה זעזע אותנו מספיק בשביל לקחת עצמנו ברצינות. אז זה היה הסיפור ספתח, זה היה הספתח. עכשיו ניכנס לשתי ההופעות הגרועות. אינגלנד, פליז, אינגלנד. אינגלנד, אז אנחנו עושים, אז בעצם ב-2009, נסענו כולנו לאנגליה, זה התחיל בעקבות איזשהו... קשר שלי, עידן היה שם חבר שהוא, מישהו שהוא הכיר. זה השנה אחרי כאילו ש... כן, זה מאוד מהיר, אני גם חשבתי על זה. שוב, זה לא איזה נסיעה שאנחנו החלטנו על דעת עצמנו, אף אחד לא ביקש שנבוא. אבל היה לנו שם, כאילו קיבלנו אודישן לאיזה חברת ניהול אומנים, שניהלה את Manic Street Preachers ו-The Horror, זה היה השמות הגדולים שם. וגם, זה שוב, זה עידן ה... כאילו תחילת היוטיוב, פייסבוק, זה עוד כאילו שנייה לפני שהחוקים באמת משתנים. ובעצם נסענו לשם, לשבועיים, כאילו לעשות להם את האודישן הזה, והם אמרו לנו, אוקיי, מגניב, בואו תתחילו כזה לעבוד פה עצמאית, ואנחנו נלווה אתכם, נסדר לכם, נעשה לכם הקלטות של איזה איפי, גם האודישן היה לא לקולקטיב, עוד לא היה ישות להקה אי קולקטיב, כאילו כל זה, זה היה לחומר של עידן, סולו. אז... איכשהו מתוך הדבר הזה התגלגלנו לזה ששכרנו דירת 2.5 חדרים ליד שוק פורטובלו. כמה אנשים הייתם שם? שבעה. שבעה אנשים, אוקיי. כן. זה כאילו ירד המספר. כן, הזה. ירד, זה כבר נהיה כאילו מה שלימים יהיה עליו. ביקזתם את ה... ייבשתם את המים, מה שנקרא. בדיוק. אוקיי. ובתוך כל הדברים, אז נוצר, כאילו, כמות ההופעות הגרועות שהיו שם בתוך חוויית לונדון היא עצומה. כי פשוט מה שעשינו זה אמרנו, אוקיי, אנחנו מצדיקים את השהות שלנו כאן, ואנחנו פשוט מתמסרים לדבר הזה טוטלית. והיינו, אנחנו אנשים מאוד טוטליים, וגם מאוד שגם יודעים לחרפן אחד את השני בכאילו להיות יותר טוטליים. וזה היה ממש כמו טירונות מוזיקלית. היינו קמים בבוקר, היה מישהו אחד שמכין ארוחת בוקר לכולם, גרנו שבעה אנשים בדירת 2.5 חדרים, זה לא הכי מומלץ. כולם אוספים את הכלים, הולכים לחזרה, חוזרים מהחזרה, כאילו מתחלקים, חלק עובדים בלקבוע לנו הופעות, חלק עובדים בכאילו לוגיסטיקה, חלק עובדים, כאילו, ממש כאילו, היינו ממש יחידה כזאת של זה, שאתה בלונדון, זה באמת משחק חוץ, זה כאילו, אתה לא, אין לך חברים, אין כאילו שום דבר להתחיל ממנו. עכשיו, כמה זמן הייתם בלונדון בכולל? 7 חודשים. וואו, אחרי, כן. אוקיי, לא ציפיתי לתשובה הזאת. כן, עכשיו, השבעה חודשים האלה ממש כוללים כל שבוע, אני לא חושב שאני מגזים, אני חושב שממש כל שבוע בשבוע הופענו 3-4 פעמים. עכשיו, זה יכול להיות בקונסטלציות שונות, חצי אקוסטיות, להקה, זה. עכשיו, וואו. ההופעות בלונדון היא עיר קשוחה בטירוף. היא קודם כל, אתה יודע, אתה מגיע ממצב נגיד סתם, שאנחנו כאילו כביכול בארץ, עוד לפחות עוד איפה שהיינו, אז כאילו, שרים באנגלית, וגם עושים את זה כאילו טוב, אז אתה נוסע לאנגליה, וכולם שרים באנגלית ועושים את זה טוב, כי זה מה שהם כאילו עושים. כאילו, אין לך, אין איזה אדג' של כאילו, אופה, אין לו מבטא. כי גם יש לך מבטא ממש טוב. בכלל. וחוץ מזה, כאילו, העניין הוא, גם בלונדון יש, לא אקרא לזה, באנגליה גם באופן כללי, לא שנאת זרים, אבל כאילו מין,
אתה לא רואה המון להקות זרות שמתחילות את הפריצה שלהם בלונדון. אם תסתכל גם על אמנים ישראלים שעשו את זה בחול, לרוב באנגליה זה לא קורה להם. נכון. ואני חושב שזה פשוט כי זה שוק כזה שהוא, או שהם פשוט, יש להם פשוט שפע של דברים אצלהם, אז כאילו, למי אכפת, כאילו, ממה שקורה בחוץ? אם זה יצליח באמריקה, מגניב, תביאו את זה אצלנו, בואו נבדוק מה קורה כאן. אז כאילו, אז יש איזה מין, באמת קושי כזה עוד יותר גדול שאתה זר, וההופעות בלונדון הן באופן כללי אין כמעט, אנחנו פה בארץ, אתה יודע, להקה, נגיד, בוא נקרא לזה מתחילה, או חצי מתחילה כבר, אז כבר היה לה, אני לא יודע איך זה היום, אבל נגיד, בזמננו, זה ערב באוזנבר, ערב בלוונטין, כאילו אולי חולקים אותו דאבל פיצ'ר כזה עם עוד להקה אחת, אבל כאילו מין, בלונדון זה אין כזה דבר, זה רק להקות, הרבה להקות בפאבים, לרוב בחינם, כאילו, ציוד, הכל עליך, כאילו, אין כזה דבר, טופים, אתה מביא, מגברים, אתה מביא, אין של המקום, אין זה, כאילו... יותר זורקים עליכם אלף זין. בוא ללאחות הישראליות שאומרות, בארץ, זה לא יחס כמו שאתה מקבל בחול, בחול דואגים לך, שתבינו, תשמעו את... זה מאוד תלוי. המיתולוגיה של רוי ריק. לגמרי. קודם כל, תראו, באנגליה, באופן כללי, זה ידוע שהיחס הוא... שבע רמות ממה הסטנדרט באירופה. זה כאילו, אין מה לזה, זה כאילו, אולי לשפוט את זה לגרמניה וזה, ו... היחס למה? לסאונד, לציוד, או ללהקה? לא, ללהקה בכלל, כאילו, הקושי שלך להופיע שם באנגליה, הוא הרבה יותר, כאילו, באנגליה אתה עד לבל הרבה יותר גבוה, זה אתה בפאנק רוק, כאילו, זה האווירה, כאילו, זה ממש ככה. זה רפואת שיניים, אחי, ויחס לאומנים, זה שני הדברים שהם נכשלו בהם. לגמרי. אז רגע, אז מה, איך בעצם הגעת להופעה הגרועה הנוראית הזאת? אז אחת מההופעות, אז ממש 3-4 פעמים בשבוע, אנחנו כמו יחידת, לוקחים את הציוד, עכשיו גם כאילו לא היה לנו, גם, אתה יודע, ניסינו, הגענו לאנגליה, גם, אתה יודע, לא היה לנו... תיקי הופעות או דברים כאלו, בהתחלה כן הבאנו, אבל הם היו לעל הכבדים לסחוב את זה בטיוב, אז היינו, אשכרה היית רואה 7 אנשים בטיוב, בראש אואר, עם טופים, עם מגברים, עם זה, עכשיו כאילו, אתה יודע, ותמיד אתה מנסה להסתדר עם הלהקות שלהם, וכל הלהקות זה כאילו אנשים ממש הכי מביכים, כאילו אנשים כאלו קשים, והיינו, אתה יודע, גם היה גזם סרקט כזה, היית רואה כל מיני, אחת מהלהקות למשל שהיינו רואים לפעמים מדי הזה, זה היה Mumford & Sons, שכבר הדיבור היה שם כזה, הם כאילו כבר, הם ההדליין של מתוך הארבעה. ואני פשוט זוכר הופעה אחת מאוד ספציפית, שהגענו לאיזה בר, והתחלנו לעשות סאונדצ'ק, וזה תמיד באמת, זה באמת תנאים מביכים. ופשוט היה ברור, היה מין איזו תחושה שאף אחד לא הולך להגיע. כאילו, עכשיו, גם, אתה יודע, גם לנו, לא היה לנו המון חברים שם, אבל גם, לכל אחד היה כמה אנשים שמכיר בלונדון, אז כמה אתה יכול לגרור אותם להופעות? אתה מביא 3-4-5 אנשים בהתחלה, אתה יודע, בסוף של התקופה שלנו בלונדון, הגענו מצב שנגיד 30 איש מגיעים של ההופעות שלנו, אנשים כזה, וופה, יפה, מה מאיפה אתם מביאים בקהל הזה? ואני פשוט, היה ברור מהרגע הראשון, שלא הולך להיות שם אף אחד. ואז התחיל הוויכוח הידוע, של חלק אומרים בוא נחתוך, וחלק אומרים בוא נישאר. ואף אחד כאילו לא רוצה, לא לחתוך ולא להישאר. כי לחתוך, אתה כאילו, אתה הורס משהו בזהות שלך, בתוך הדבר הזה כאן. ואתה כאילו, כי אתה אומר, אוקיי, אני כאילו, I can't cut it. כאילו, אתה מודה בזה. כן. מצד שני, אתה להישאר, אתה יודע שאתה מבזבז את זמנך. ההופעה הזאת לא הולך לשנות לך את הקריירה, ולא גם כאילו, אתה אומר בשביל הספורט, בשביל זה, כאילו, יש הופעות ש... אתה יודע, יש הופעות שלפעמים, בקולקטיב תמיד היה מינוח כזה, האם יש מספיק לחינגה, שכזה רגע לפני שההופעה מתחילה, מסתכלים, עוד גם בימינו המוקדמים, יש מספיק לחינגה? יש מספיק לחינגה, ואז כולם נרגעים. כאילו, יש עשרה בקהל, כאילו, שנראה שהם ייהנו, כאילו. יש מיני אנשים. אז הופענו הרבה פעמים מול 5 אנשים, 10 אנשים, בטח שאתה מופיע בחול, זה כאילו, וגם בשלבים יותר מאוחרים. אבל זה כאילו, זה לא מפחיד. אבל יש הופעות שאתה באמת יודע שהן מיותרות לחלוטין. ומה, מה קרה שם? מצד שלנו מתחילים לנגן, ופשוט היה את הצוות, שהיה מאוד כאילו לא מעוניין, כאילו לא אכפת לו, גם זה היה כזה בר אפילו, לא בר של הופעות, כאילו בר, עוד בר, קבענו, אתה יודע, קבענו ממש כאילו כל הדרך,
ובאיזשהו שעה אנחנו פשוט מנגנים, וזה רק הצוות שם, באמת, ואנחנו כאילו מסתכלים אחד שני, וכאילו, מה אנחנו עושים, מה אנחנו עושים, מה אנחנו עושים, ופתאום נכנסת מישהי, הומלסית כזאת, וכאילו מתחילה לדבר אלינו, תוך כדי ההופעה, אמן, יצוקו את זה, ואז פשוט הולכת לבר, ומתחילה להציק לבר, ואנחנו מנגנים תוך כדי, mind you, ובאיזשהו שלב, הבעלים, הבעל, אני לא זוכר מי זה היה כבר, מתעצבן עליה, ומתחיל, תופס אותה פיזית, ומתחיל כאילו לגרור אותה, ואנחנו פשוט נקלענו למין איזה לימבו כזה, שכאילו, אוקיי, בשלב הזה מפסיקים לנגן, כן? בשלב הזה לא צריך להמשיך. מה, הם כאילו הולכים מכות מולכם כזה, ממש דחיפות? זה לא מכות, הוא פשוט תופס אותה פיזית, וגורר אותה מהבר, והיא בצווחות אימים. וואי. היא הייתה משוגעת, כן? אבל כאילו, וכאילו... ואנחנו כאילו, אבל כאילו קלטנו שכולנו מנגנים, ופשוט כבר לא מנגנים שיר, פשוט איזה רחש ממשיך להתרחש בלופ כזה. והסיטואציה הזאת שלה, נחתנו מאוד במוח, והיא נכנסה לאחד השירים באלבום הראשון של הקולקטיב הרשמי ב-Onwards, יש שיר שנקרא Seven Year Stitch. אחד זה השיר הזה, Homeless Women Getting Beat Up. כן, לא, זהו, הוא ב-B-Side. אז כאילו, יש את הדמות של האישה בזה, ואני אומר, she scratch and she screech while we stood there and played, זה כאילו, זה זה. לא אפשר, זה כאילו, זה כבר מידע לכנענו. אני הולך לשמוע את זה אחרי זה. מידע לכנענו. זה מגניב, אחי, שאתה יודע, זהו, שבהרבה מיתולוגיה של להקות, יש לך... את האירועים האלה, את הדברים הקטנים האלה, שאתה יודע, זה תכף זה היה, אתה לכם חר ההופעה, וזה כן צמח למשהו, אתה יודע, זה צמח לך, וצמח לחלק משיר, חלק בפאזל שיש להתחבר עליו. לגמרי, לגמרי. לא, זהו, אז אמרתי, באמת, אני אקח הופעות שיש בהם איזשהו סוג של מסר, גם אם אני לא יודע מה הוא, אבל כאילו באמת, היו מכלול של הופעות, לא רק בתקופת לונדון, אבל... אותי אז מעניין איך כאילו 8 שנים אחר כך זה מתקשר לזה. איך אנחנו חוזרים שוב לאנגליה. כן. אז באמת 8 שנים אחר כך, הרבה מאוד הופעות, גם בארץ, גם חול, הרבה כיתות רגליים, שגם כאילו, מהצד לפעמים זה נראה גם, כאילו מהר או מרשים, אבל כאילו בפרקטיקה זה באמת, עבורנו זה היה לפעמים זכייה, כאילו הכמות אנרגיה שהשקענו על להופיע 3-4 פעמים בלונדון, ואף אחד לא זוכר אותנו, זה כאילו זה, אבל כאילו, ואנגליה נהפכה להיות איזשהו סוג שדיברתי קודם על העניין הזה של ה... אבל היה לנו יחסי אהבה סינאיתה מאוד גדולים, כי זה מקום שכל הזמן הרגשנו שאנחנו רוצים כאילו לכבוש, כאלו, יעני, אבל כאילו לא באמת מתמסר אלינו. היה גם, גירשו אותנו מאנגליה, כאילו חזרנו אחרי זה, אחרי התקופה הזאת של כמה חודשים, של 7 חודשים באנגליה, חזרנו לארץ, לחודש הופעות, ואז תכננו לחזור לאנגליה שוב, ו... קודם כל היה את החודש הופעות הזה בארץ, שכאילו פתאום כזה מין, אחרי שגם כיתתנו את רגלנו בארץ, פתאום ההיעלמות הזאת, חזרנו ופתאום ראינו שיש לנו מלא קהל, שכאילו כבר מכיר את הפרויקטי סולו, ומכיר את זה, ובאינדי נגב, והיה לנו הופעה מאוד מיתולוגית שם, של דווקא של הפרויקט בעברית. ו... אז נסע, ואז חזרנו לאנגליה, וגירשו 3 מאיתנו, אני, אותי, את יוסי ואת אימנואל, כאילו לא, ועד שקבענו עצמנו טור, פעם ראשונה של גדול... למה ספציפית אתכם, כאילו נראיתם הכי מחבלים? לא, אנחנו היינו בעלי הדרכון הלא אירופאי, אנחנו, היה שם, לא הבנו בהתחלה, חשבנו, הם לא סיפרו לנו למה, הם כאילו עצרו אותנו בשדה, ולא סיפרו לנו, עקבו אותנו, היינו מעוקבים זה 24 שעות במתקן פליטים שם בהית'רו, ולא סיפרו לנו באמת מה קורה, ואנחנו חשבנו שכאילו, הם חושבים שכאילו אנחנו מנסים להתגנב ולעבוד בארץ, והסברנו, הראינו להם את כל ההופעות, כל המידע, ומעורך דין, שאנחנו כאילו נוסעים רק להופעות שהם שואו-קייסים, אז מותר, כי אתה לא מרוויח כסף וכאלה, ובעצם כאילו נפלנו, כאילו מה שלא הבנו, שסיפקנו להם את כל המידע שהם היו צריכים בשביל לגרש אותנו, שכאילו, הנה, אתם כאילו נכנסתם, אתם לא הגשתם ויזה כזאת וכזאת, אבל הייתם צריכים ויזה כזאת וכזאת, כי אמנם אתם לא מקבלים כסף בהופעה, אבל מישהו לוקח כסף על הופעה הזאת. כן, יש איזה ויזה, V5 או משהו כזה. כן, ה-B, לא, whatever, אני לא זוכר כבר מה זה, אבל זה גם... להיכנס למדינה ש... רגע, אני אגיד לך מה, בגלל שאין לנו כל כך הרבה זמן, יש לנו הגבלה של זמן על הדבר הזה, נראה לי שאנחנו צריך לעשות עוד פרק איתך, אז אני רוצה לצלול לכי להופעה השלישית המחורבנת, אני רוצה להספיק עוד לפני סיום הפרק. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז בקיצור, לא משנה, אנגליה הייתה איזשהו מין ארץ נמסיס מאוד מאוד גדול,
ב-2013 הופענו בגלסטונברי בפעם הראשונה, דרך היה כזה, פה החשיפה הבינלאומית, היינו הרלקה הראשונה שמגיעה להופיע שם, הופענו אנחנו ואסתר עדה, ואז הופענו, קיבלנו הזמנה להופיע שם שוב ב-2015. וזה גם היה השנה, 2015 כבר הייתה שנה ענקי, כאילו גם עשינו את האלבום עם שלומי שבן, ובארץ היו טורים איתו טירוף, ואנחנו יצאנו לטור משוגע של 4 חודשים, כאילו בחול, זה היה הרגע המאוד גדול שלנו, כאילו כבר זה הרגיש ממש כזה, עוד שנייה מגיעים לשם. אני לא אכנס לכל מיני דברים, היו כבר כאילו כל מיני מתיחויות שהיו בקרב אנשי הלהקה, וגם כאילו אנשים עם החיים שלהם ספציפית, שכאילו 4 חודשים אלה בדרכים, בטור הכי מדהים שלנו, בעצם גרמו לשלושה מתוך השבעה לעזוב. אבל כאילו הספציפית ההופעה הזאת, קודם כל גלסטונברי זה פשוט חוויה משוגעת שכל בן אדם צריך לחוות. כאילו, הפסטיבל עם הדגלים. אוהב מוזיקה, לא אוהב מוזיקה, כאילו, זה עיר עצומה של 250 אלף איש, שכאילו, עם 40, כאילו, יש לך במקביל 100 דברים מגניבים שקורים בכל רגע נתון. מההופעות הכי מגניבות שאתה כאילו מכיר, לדברים שאתה לא מכיר, ומהדברים הבאים, ולהגיע שם בלהקה קטנה להופיע, אז אתה חורש, אתה מופיע בכל, אתה, כאילו בחמישה ימים של הפסטיבל, אתה לא מקבל הופעה אחת רשמית, אבל אתה מנסה לדחוף את עצמך לכל מיני מקומות. ובפעם השנייה כבר באנו מאוד מוכנים, בפעם הראשונה הייתה מאוד מוצלחת, ואז קיבלנו הזמנה ל-2015, וזה היה כזה מין, יאללה, בוא נביא את זה, בוא נביא את זה, אנחנו מביאים את זה הפעם, כמו גדולים, מביאים את זה. וקיבלנו גם בממבה מאוד מגניבה, בשעה יחסית טובה של אמצע יום, ולפני זה היו לנו עוד כמה הופעות קטנות שם, וזה היה מדהים, והכל כאילו הסתדר וכאלה, ואז כל הפסטיבל, זאת אומרת, בפעם הראשונה שהיינו שם, זה היה מאוד מזל, לא ירד גשם פעם אחת אפילו, וכולם כאילו, אתה מכין את עצמך, אתה בא עם המגפיים, מאמינים, לא ירד גשם, והיה היום שאמרו, זה היה הפסטיבל השמשי הכי מגניב, שהיה זה. פעם השנייה, מהרגע שהגענו, היה מבול, נונסטופ, שלושה ימים, ובשלושה ימים האלה אנחנו מופיעים בכל מיני במות קיקיוניות ברחבי הפסטיבל, וזה שוב, זה כזה מין, משים אותך באיזה ון מצ'וקמג, מקום, מקום, מפה אתה צריך לסחוב כבר את הציוד לבד, זה כל מיני כאלה. ואז מגיע היום של ההופעה שלנו, מבול, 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 וחצי שעה לפני ההופעה שלנו, מפסיק הגשם, ומגיע השמש. יואו. כאילו, או, מדהים. מה שלא לקחנו בחשבון זה שכולם זה יהיה מדהים, והם כאילו יגידו, אוקיי, בוא נלך כאילו עכשיו לעשות גוד טיים, וכאילו, ופשוט ראינו את הבמה שלנו, כאילו אנחנו פשוט, אנחנו עומדים, אנחנו מנגנים, ואתה רואה פשוט קהל של אנשים נוהרים לעבר כל האזורי פארק שם, ואיפה שכאילו, איפה שהולכים להתפנן בשמש, כזה כל מיני שופעות ושטח הפתוח, וכאילו, לא, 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 גם פשוט הופעה, זה הופעה נוראית. תחזרו. ממש, זה שאב מאיתנו את האנרגיה, כי כל כך ציפינו לזה כבר, זה היה בילדאפ של שנים, כאילו להגיע, יאללה, הפעם אנחנו זיינים אותם. בדיעבד אני יכול להגיד שזה לא באמת, כאילו, שום הופעה אחת ספציפית לא משנה, וגם היו לנו הופעות מדהימות אחרי זה, ולפני זה, וכאילו, כל זה, אבל היה משהו כאילו, לא יודע, משהו סימבולי, וזה שכאילו הגענו לבמה גדולה, לא יודע, איתני הטבע מספקים לנו, כאילו, כי זה מצחיק, כי בפעם הראשונה בגלסטונברי, זה לא, היה גשם לרגע אחד מאוד קט, ודווקא כשהיה לנו הופעה, ואנחנו הופענו באוהל קרקס ענקי כזה, אז כולם פשוט הצטופפו שם, ואז נהיה כאילו כולם ראו את ההופעה שלנו. כן, כי זה כאילו אחי מזג האוויר, אתה יודע, כן. פשוט. מזג האוויר שולט בנו, וגם כן. וירוסים. מזג האוויר אמר כאילו, נשמות, אתם זוכרים את 2013, שפינקתי אתכם בהופעה, אז לכו תזדהינו, ואז הוא פשוט תשים את השמש החוצה, ותרבה לכם על הפנים אחי. לגמרי, לגמרי. אז כן, אז זה פחות או יותר העניין. עכשיו, אני אהפי את הסיפור עם ההומלסת הכי הרבה. זה גם, אתה מספר את זה ואני מדמיין אותה ככה נכנסת וזה, ככה נראית כמו אלה שבדרום תל אביב, שבאות אליך, תבין את זה. כן, ממש, יש זאת ספציפית בפלורנטין, היא מאוד מזכירה. כן, הרג'ה הזאת, כן, של השם שכולם מכירים. כן. מגניב אחי ממש, אנחנו, טוב, באמת צריך לעשות לך פרק כפו, יש לך כל כך הרבה מה לספר. וזה מדהים. ככה בקטנה, תן לנו השערה שלך, אנחנו בזמני קורונה וזה, כל אחד יראה את זה באיזשהו זמן, כלשהו בעתיד,
מה, מתי נראה לך ההופעות חוזרות ככה, יש לך איזה תאריך, מתי הכל כזה נורמלי, שגרה, או שאתה, איך אתה רואה את זה? איך שאני רואה את זה, זה, אני לא חושב שצריך לחכות לזה בזמן הקרוב. אני לא יודע להגיד אמת, אני כאילו, אני אקרא לזה מזל, quote on quote, אנחנו יצאנו הקולקטיב להפסקה, הפסקה ארוכה דבר, שלושה חודשים לפני הקורונה, ואנחנו כולנו צוחקים על זה בינינו לבין עצמנו, אנחנו שומרים על קשר מאוד טוב, שזה פעם ראשונה שעשינו משהו בתזמון נכון בלאק. כן. כי אם היינו ממשיכים לתוך עידן הקורונה ואי הוודאות הזאת של כן הופעה, לא הופעה, מה עושים, איך מחזיקים את זה, מה הופך אותנו עדיין להקה, היינו מתפרקים בקטע רע. ממש, אנחנו כולנו אומרים את זה. וככה יצא איכשהו שכאילו, לא יודע, שתי הופעות מדהימות בברבי, סולד אאוטים, מלא חברים, כל החברים הפורשים, החברים החדשים, כאילו היה חגיגה עם חברית מאוד עמוקה כזאת. אבל למה אני מספר את כל הקיץ' הזה? זה כאילו, אני במוח שלי ניתקתי את העניין, אני באמת בן אדם שמאוד אוהב להופיע. זה באופן, בקטע מוזר, מוזר לי, איך אני כאילו ממש מהר אמרתי את זה, אמרתי, טוב, אני לא הולך להופיע בתקופה הקרובה, כי גם תכננתי בכלל לנסוע בעקבות אשתי לארצות הברית. היא קיבלה מלגה בפרינסטון, הדוקטורט שלה, אז היינו אומרים לנסוע באוגוסט, זה גם בוטל, אבל כאילו כל המיינדסט שלי היה, אלה ההופעות האחרונות שלי, ומשם אני מתחיל פרק ג', ולא יודע, כי יחסית למישהו שבאמת הופעות זה מאוד בדם ליבו, גם מי שרואה אותי על במה זה מאוד כזה מין, וואו, אוקיי, כאילו, אני מכיר אותך ככה, בסדר, אני בחור עדיין, כאילו, תזזיתי, אבל לא ככה. ויש בי חלק שמאוד מתגעגע לזה, אבל יש בי חלק של, לא יודע, כנראה, אני קיבלתי פשוט בשלוות נפש מאוד עמוקה את העניין הזה של חוסר הופעות, כי אני כבר גזרתי על זה לפני. כן, עשיתם כאילו כמו הפרישה הראשונה של ג'ורדן, אחי, אתם לא עשיתם את הטעות שהוא חזר אחר כך ל... לדעתי, אנחנו נעשה. חזרה שלישית הייתה הטעות שלו, אגב. חזרה שלישית, הוויזרד. אנחנו רוצים לדייק פה, יש פה פריק NBA בקהל. יפה, לגמרי. כן, אז בסופו של דבר, אני לא יודע מה זה, אני כן מאוד, אני חושב שגם חלק מהעניין זה של הגל השני, שהיה לי קל מאוד, זאת אומרת, ממרץ אני כבר כאילו, אוקיי, יש קורונה, בוא נטפל פה פרויקט כאילו מטורף, זה היה בגלל שכולם עוד היו בהלם של מה אני עושה עם הקריירה שלי ספציפית, ואני כזה מין, אני לא עושה כלום, בוא אני אעשה משהו. אז אולי ככה. אני קצת עדיין בא לי להישאר במקום הביטלזי הזה, כאילו של ה... ביטלזי 67. כן, 67. שנייה, בוא ניצור בלי הלחץ, תשמע, אני מאוד אוהב להופיע. תופיע על גג אחרי שהורידו אותך, זה מה שאתה עשה. לגמרי, אבל אני באופן, אגב, ראיתם, יש יצא עכשיו כל הפוט, הולך לצאת סרט שפיל ג'קסון, זה שסרט, וואו, נראה פוטאג' מגניב, אבל... מה, של הביטלס כאילו? כן, של כאילו הרבה תיעוד של כל, של Let It Be. אני קודם כל נראה לי שבטח, כליך שזה יחזור, זה יחזור עם המון תשוקה. מתי? תן לנו חודש, תן לנו חודש. מתי אתה רואה אותך חוזר על במה? אני רוצה את חודש ושנה. תן לראות את המפשל אחר כך, הוא צודק. תן לנו. לא לפני אפריל-מאי, לדעתי, בתרחיש האופטימי. אפריל-מאי השנה, כאילו. כן. כן, אוקיי. אבל... אתם תקבעו, אנשי אפריל-מאי 21, שיראו את זה. לגמרי. אנחנו צריכים לסיים, נכון, יש לנו פאקינג זום. אנחנו צריכים לעזור איתך, אחי, עוד פודקאסט כזה, חלק ב' אחי, שובו של אריק. שובו של אריק, אולי הופעות טובות, סתם לא. לא הופעות גרועות, זה טוב, כן. כן, חכה קצת שיחזור ההופעות, ואז תצבור עוד כמה, ואז כנראה אפשר בין עליהם. היה, אבל היה ממש כיף. יפה, שמח. היה מעולה, אחי. אז אנחנו מסכמים פה את פרק מספר 2 של הופעה מהגיהנום, דניאל סרגניק, רועי ריק, האורח המיוחד שלנו, תודה רבה, אתם יכולים להזין לנו בכל הפלטפורמות, ספוטיפיי, אפל, פודקאסט, מה שאתם רוצים, חפשו אותנו בפייסבוק. רועי ריק, חפשו הצד השני,
הגל השני. השני מהצד השני. רק על זה עושים עוד פרק, אני... הגל השני, ויש לו דברים סופר מגניבים מהקולקטיב, ויש לך גם עמוד פייסבוק, כאילו שאפשר לעקוב אחריך גם, כאומן. כן, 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 כאילו כן, אני לא תמיד מתחזר, אבל יש לי גם את הפרטי שלי, שהוא יותר מצחיק. נכון, אני שם. אדם מאוד מוכשר, ואנחנו עוד נדבר, ותודה רבה אחי שהיית איתנו, היה ממש כיף. יש, בכיף, בכיף. יאללה. ביי חמודים.